לא, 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 אתה, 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 יש לך הבטחות פה, אבל אני רואה. זהו, קח, איפה אתה? מה? זה? שלך, כן. אז איך, מה היה? מה היה? מתאים לך, מתאים לך לבד? מתאים לך? זהו, פה אין בצלך. מספיק, אל תדאג, נו, אתה, we're leaving a big house to come to a small house, but this is temporary living places, and we hope within the next 2 years to build our own house again. So it's a hard feeling to leave our old community, but we're coming together with a community to here, so we hope that bit will help us. אז רגע, זה מה שאנחנו רוצים לדעת. איפה אתה נכון? 3 ו-5.